תגידי, את מדליקה נרות בחנוכה? וואו, לא נעים, מה אני אגיד לו? הוא כזה נחמד, ממש לא נעים לי לאכזב אותו. אבל התעשתי ברגע ואמרתי לו את האמת. לא, אני לא מדליקה נרות. כשהילדים היו קטנים, הדלקתי נרות כדי שיהיה להם קצת זיכרונות של מסורת. עכשיו הם בגרו ואני ממש לא מרגישה צורך להדליק נרות בחנוכה. יש להם ילדים משלהם שהם ידליקו. אשר לא איבד השתונות. אנשים כמוני, חילונים, שלהדליק נרות בחנוכה, ממש לא בראש שלהם, זה לחם בשבילו. אז הוא הסביר לי, ולקח אותי יד ביד למסע קצר, והראה לי מה זה בעצם הדלקת נרות. הסוף היה שאחרי המסע הקצר הזה, הורדתי את החנוכיה מהבוידם, ורצתי לקנות נרות חנוכה, את הטובים, לא את הפושטים. רוצים לשמוע איך מעשה הדלקת הנרות מקבל משמעות כזו שכיף להתחבר אליה? הכניסו פרטים בטופס ונתראה בעוד דקה.